מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. מוריי ורבותיי, כשהרב יהודה צלצל אליי וביקש שאני יגיע לפה כמו כל סוכות ופסח למסור שיעור, הכנתי משהו על המשיח. ולא ידעתי ששתבח שמו בדרך שאדם רוצה לחתמה מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח לי כזאת בסייעתא דשמיא. המודעות כבר נתפסו, נדבקו, והנה הבחור שיושב פה מצד ימיני, שמו נתן, הוא לא ירושלמי. אני אקדים בהקדמה ואומר, הוא עבר חוויה קשה מאוד, תכף נספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה לציבור להבין, מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. אבל אני מאתמול יושב איתו ומדובב אותו ודולה ממנו, ולאט לאט אתה רואה שהוא יודע המון דברים. אז אני אקצר לו קצת את העבודה ואת הדיבור ונקדים ונאמר ככה, הוא לא תושב ירושלים. ביום שני, ט"ו בתשרי, השבוע, חג ראשון של סוכות, הוא הלך להתארח עם אמא שלו, אצל הדוד שלו במודיעין. בשעות אחר הצהריים הוא הרגיש שהוא רועד, הוא הרגיש קור ברגליים ובידיים, הוא חשב שהוא צריך לנוח. הוא נכנס לנוח, ואז מה שקרה מפה, אנחנו ניתן לו להמשיך, מה קרה כי זה הוא. הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, הוא יוצא מתוך האף, ובהתחלה הוא מרחף מלמעלה ולא מבין מי זה האני. האני זה ששוכב כאן על המיטה, או אני זה שמרחף כאן למעלה. זה מתחיל נתן. אוקיי, מה שקרה לי שככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, וגם יום לפני זה, גם היה לי סחרחורות והכל, ולא הרגשתי טוב בכלל. מה שקרה לי זה פשוט התעלפתי יום לפני. עכשיו, ביום שני בצהריים, גם, קרה לי ככה, אני הורגשתי טוב, וממש כולי רעדתי והכל. פשוט הלכתי לנוח, והייתי על המיטה. פשוט נחתי וחסיתי את זה בשמיכה, כי אני ממש קר, פשוט לא יודע איך להסביר את זה, פשוט כולי רעדתי וכאב לי מאוד. פשוט הרגשתי שכאילו, פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה, ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואני לא מבין כאילו, אם אני זה מי שאני פה, או מי שעל המיטה, כאילו, ואני לא מצליח להבין את זה. ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף, כאילו, יאנו, אני עולה באוויר בלי מעלית, כאילו, אני פשוט עולה למעלה, ואני יוצא מהחדר, ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד. כן, זה ספר שראית גם את כדור הארץ. כן, ואז אני ממשיך, ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ, ואני ממשיך לעלות ולעלות. ואז מה שקרה, זה פשוט, לא יודע איך להסביר אותו משום מקום, אני נכנס לתוך סוג של מנהרה כזאת, מאוד גדולה, ענקית, ואני רואה בקצה הוא קטן קטן. ואז כאילו במנהרה, אני לא יודע איך להסביר את זה, יש כאלה עיגולים, עיגולים, עיגולים ככה, אז תדעים, אתה רואה מלא מלא נשמות. ואתה פשוט מתחיל ללכת, והאור נהיה יותר ויותר ויותר גדול, ובסוף אתה מגיע לאור הזה. והאור הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, אור כאילו טוב, שאתה מרגיש ביטחון, אהבה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה, משהו יש כזה. דוגמה בעולם הזה לאור, אתה יכול להשוות את זה לאור של משהו שיש פה בעולם הזה? אפשר להסביר את זה, לא יודע. וכאילו, האור פשוט דיבר איתי, כאילו, לא אומר את זה במילים, אבל כאילו, טלפתיה, אתה מבין כאילו שהוא מדבר איתך, הוא שואל אותך שאלות, הוא שאל אותי אם אני רוצה למות, אם אני רוצה להיכנס, הבנתי שאם אני חוצה את הקו הזה של האור, אז אני כאילו לא יכול לחזור את זה, הבנתי. פשוט אני לא יודע, אני לא יודע, אין לי מושג מה לעשות, אני לא יודע. ואז מה שקרה, פשוט הלכתי משם, ופתאום אני מגיע לתוך אולם ענק, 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 עצום, עצום, עצום. ואני רואה שם מלא אנשים, כל האנשים פשוט היו לבושים יפה, היו ממש לבושים יפה מאוד.
ואני ראיתי את עצמי וראיתי כולי לבוש בבגדים קרועים עם דם והייתי ממש בבושה וכל אנשים כאילו באו בשבילי וסמכו ומחאו לי כפיים והכל וזה ואני כאילו ככה נכנס לתוך האולם ראיתי גם את הרב עובדיה יוסף והוא לחץ את היד, ראיתי אותו שם וראיתי עוד הרבה אנשים שאני מכיר שמתו ועוד הרבה אנשים גם שלא הכרתי פשוט הייתי בתוך האולם הגדול הזה ומה שקרה לי זה פשוט נכנסתי פנימה והיה הבמה כזאת גבוהה מאוד ועל הבמה היה כזה שלוש אורות, היה אור אחד ממש ממש גבוה שזה היה אמצעי ומצד ימין היה אור קטן וגם מצד שמאל היה אור קטן מה זה האורות האלה? זה כאילו מי שכאילו מעיד עליך כאילו אומר לך מה אתה, כאילו האור הימני אומר לך את הדברים הרעים שעשית והאור שלא אומר לך מה הדברים הטובים שעשית ויש שם בדין? כן ואתה יודע מי יושב בבדין? מי היה כאילו בבדים יש דיינים, יש שלושה דיינים. כן, היה את הרב עובדיה יוסף, שהוא היה זה של הבדים, והיה... אב בדים? כן, אב בדים. ומי היה איתו עוד איזה רב? הרב אליה שיבור. הרב אליה שיבור היה איתו? ומי השלישי? זה היה לא זוכר. באמת שאני מנסה את זה, לא זוכר. ואז יש יצר הטוב ויש יצר הרע? כן, יש כאילו שתורות פנים, יש את היצר ימין, יש לך יצר רע, ויש לך יצר שמאל יצר טוב. וכאילו זה לא, אתה לא רואה משהו, אתה רואה סוג של אור כזה, ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה. אתה יודע לבד, בלי שיזכירו. כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה זה הדבר הזה. ואז כאילו פתאום נהיה שקט, כאילו כל הרעש הזה שהיה באולם הזה, כל המאות אנשים וזה, פתאום נהיה שקט גמור, ואז כאילו האור הרע הזה מתחיל להגיד כל דבר, דבר שעשיתי בחיים שלי, כאילו ממש כל דבר, מדקדקים שם בכל דבר, הדבר הכי קטן שאתם עושים בחיים שלכם, הכל מראים לכם שם, הכל, הכל, הכל. שהוא דיבר איתי על הכל, כל דבר, כל שנייה ושנייה בחיים שהייתה לי דיבר איתי על למה פה ככה, ולמה עשית ככה, ולמה ככה. חברות. כן, הכל. וכשאומרים את זה, מה מרגישים? מרגישים מבוכה, זה כאילו בושה ענקית שאתה לא... אי אפשר להסביר, משהו ענק, כאילו בושה, בושה ממש מביך מאוד. כי כל אנשים מסתכלים עליך ומראים לך את החיים שלך, וזה ממש מביך מאוד. והוא אומר לך את הדברים הרעים שעשית, למה זה, למה זה. עד איפה מראים? עד הדבר שכאילו... כל דבר? כל דבר. בחיים? כל פעולה? כל פעולה. כל נקלת ידיים, כל... לא רק מזרות בעבירות, כל שנייה ושנייה שעברה בחיים שלך מראים לך שם. מה עשית עם זה? כן. ואז כאילו הוא אומר את הדברים הרעים שעשיתי והכל, ואז הוא גמר לדבר, ואז הגיע הקול הטוב, ואמר את הדברים הטובים שעשיתי כאילו, ואז אתם לא מבינים כאילו מה איזה שכר אתם מקבלים על הדבר הכי קטן שאתם עושים, כאילו באמת, כאילו הרגשות של המבוכה והכל הרגע הזה שהוא אמר משהו ממש ממש קטן שעשיתי מצווה קטנה זה כאילו הדבר הכי קטן שאתם מוצאים זה נחשב שם ענק, ענק ושאמרו על המצווה הכי קטנה שעשיתי הרגשתי וואי איזה כיף, איזה כיף שלבשתי ציצית באותו יום איזה כיף שעשיתי ככה, איזה כיף, איזה כיף כאילו הדבר הכי קטן שם תופס פשוט עולמות שלמים לא יודע איך להסביר את זה, כאילו ככה זה שכר, איך אתה יודע שיש שכר על זה? אתה רואה ככל ש... כאילו ברגע שיש שכר כמו אומרים לך צדיק, צדיק, צדיק כל האנשים שם צועקים לך צדיק, צדיק ויש לך אור גם האור זה שראיתי בהתחלה, ראיתי אותו שם, וככל שהוא יותר ויותר גדול, אתה מבין שהשכר שלך יותר גדול, כאילו, ככל שהוא יותר חזק. ובעבירות איך זה? אתה, קודם כל, יש אנשים כאלה שנקראים אחי חבלה, שאני ראיתי אותם שם, הם נמוכים כאלה, יש להם סקנים, תוכנם שלהם פשוט יש שש. והם גם מראים לך את העבירות גם שעשית והכל. פשוט כל פעם שיש עבירה, אז מראים לך אש, וכולם צועקים לך רשע, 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 כמו ש... שם, כמו שאתה עושה משהו טוב, אומרים לך צדיק, צדיק, אז ככה אומרים לך רשע, רשע, הכל. פשוט מבוכה וגם טוב וזה גם רע, אני לא יודע להסביר את זה. ואז כאילו, מה שקרה, לקחו אותי שתי אנשים, כנפיים כאלה, לקחו אותי פשוט, החזיקו אותי בשתי הידיים שלי, לא היה ממש עדיין, ראיתי כאילו הכל, ראיתי משהו מקדימה, מאחורה, הכל מחלתי, אז הסתכלתי. אתה יכול לראות איך מקדימה ומאחורה, וגם הצדדים. הכל. באותו רגע אתה יכול להסתכל כל מה שמסתכל. וידעתי גם מה קורה באותו רגע עם הגוף שלי, וידעתי מה קורה פשוט בעולם, ידעתי כל מה שקורה בעולם. הכל ידעתי. אבל זה לא היה מעניין אותי, כאילו, זה לא אכפת. אפשר לדעת, אבל זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן. ואז כאילו, מה שקרה, שתי אנשים האלה לקחו אותי פשוט, לא יודע איך להסביר, פשוט הורידו אותי עולם למטה, כאילו הייתי בתוך איזה סוג של עולם כזה, הורידו אותי עולם למטה. עכשיו בעולם הזה שהייתי, זה המקום שנקרא גן עדן תחתון, הביאו אותי לשם. ואז פתאום כאילו מראים לי כזה שער, ואני, פתחו לי את השער הזה, שתי האנשים האלה, וראיתי אנשים לומדים תורה, וראיתי את האור הזה, ווואו, זה משהו פשוט ענק, ענק, יפה, יפה, האור הזה שראית בהתחלה, זה עוד כלום, מה את האור הזה? כלום, שום דבר, זה משהו טוב,
וזה נקרא גן עדן תחתון, תחשבו מה זה, יש גם דרגות יותר גרועות של אנשים. אתה יכול לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, זה משהו טוב, משהו יפה, משהו... הרגשה ש... כאילו, אתה רוצה רק להישאר שם על מורית המתורה ולהישאר במקום הזה, לא לצאת משם. מה רואים, מה שומעים, מה מריחים, מה... מריחים ריח טוב, פשוט ריח טוב כזה, כמו שיש ריח טוב, אבל אי אפשר להסביר פה בעולם הזה מה זה הריח טוב הזה שאתה מריח שם. ריח טוב, ואתה רואה את האור, ואתה פשוט רוצה להישאר שם, ותמיד, תמיד. אין לך, יענו, דברים כמו פה, יענו חומרים וכל הדברים האלה, זה הכל מוכני. וזה משהו טוב, משהו יפה, משהו הרגשה, הכל הרגשה, זה הרגשה טובה. ואתה מבין שזה רק כניסה לגלל. הרגשתי שזה גם רק הכניסה, כן. היה גם את הבפנים, וגם היה דרגות יותר גבוהות. כאילו, זה היה דרגה הכי נמוכה, זה נקרא גלל מתחתון. עכשיו, יש גם את הצד השני אירוח. יש גם את הצד השני. עכשיו, שמתי ש... זה כנגד זה ברע השם, כן. ואז כאילו, קחו אותי, יש אנשים שאמרתי לכם, נכון אמרתי לכם שיש משהו נקרא מלאכי חבלה, שיש להם את הסקנים האלה. אני אסביר לכם בקצרה, יש להם קודם כל אנשים ככה בשחור. יש להם סקנים ארוכים, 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 יש להם בתוך העיניים, יש להם אש. אמרו לי, כאילו, אנשים האלה עם הכנפיים בהתחלה הטובים רצו להכניס אותי למקום הזה, לגן עדן התחתון הזה. ואז כאילו, פתאום שתי אנשים אני פשוט, המרחבה אמרו, לא כל כך אמרת, לא, כמו שראיתם פה, אנחנו גם רוצים לראות אותו מקום אחר. עכשיו שתי אנשים האלה פשוט לקחו אותי, המרחבה לקחו אותי, ואז הביאו אותי למקום של משקל, כאלה באוזניים גדולות, ואז בראש שלי, בעצמות שלי, כאילו, כל דבר ודבר, כאילו, כמו שאמרתי לכם, המצוות הכי קטנות, שם אתה הופך עולמות שלמים, ממש, אתה מקבל שכר ענק. ברכה שאתה מברך זה משהו עצום, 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 משהו באמת ענק. וגם עבירה, הדבר הכי קטן זה גם משהו גדול מאוד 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 מאוד. לא כדאי. לא כדאי בכלל, אז פעמים. קטנות. כן, קטנות, הכי קטנות, זה ממש טוב. ואז כאילו, שמו את המצוות שלי על המשקל ככה, כאילו זה ענק. אתה רואה פה את המצוות, פה את העבירות, שמו אותם על המשקל, אתה ממש רואה את זה. פה את המצוות, פה את העבירות, ואז מראה לך מה יותר, ובהתחלה, זה נראה שיש יותר עבירות, אז חושב בסוף היה יותר מצוות, הייתי. ממש שמחתי. יש לך מזל, אתה פחות מגיל 20. כן. ואז כאילו, אמרו לי גם אחרי זה ש... אם אתה למעלה יותר משלוש שעות, אתה לא יכול לחזור למטה. ואני הרגעתי שהייתי למעלה שנים, אבל אמרו לי שאני אפילו לא כמה דקות הייתי שם. ובעצם נכון, אחרי שחזרתי למטה, זה היה רק רבע שעה בדבר הזה. ואמרו לי שם למעלה שאחרי שלוש שעות אתה כבר לא יכול לחזור למטה. ו... ספר לנו קצת על הגיהנם. הגיהנם? אוקיי. לא, קצת. עכשיו, גם בהתחלה, שאמרתי לכם בהתחלה שעליתי. אז כל הזמן גם שהייתי שם, כל הדבר הזה, ראיתי עוד אלפי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. הייתי עם מיליוני דברים, אני לא יכול להסביר, אבל מלא. עכשיו גם שמעתי כאילו שהייתי שם למעלה משהו מפחיד מאוד מאוד מאוד. ראיתי, כאילו גם שמעתי וגם ראיתי, כשעליתי למעלה, אז ראיתי פשוט, שמעתי צרחות, צרחות אלומות. פשוט אתם לא יכולים להתאר, אתם לא יכולים. והעבירות שאתם עושים, העבירות האלה זה מגיע לשם, ואתם תלכו לשם, אתם תעשו עבירות, לא כדאי לכם, תאמין לי. אתם לא מתארים מה אני ראיתי שם, איזה דברים. אני שמעתי אנשים צועקים וואו, ככה, פשוט צועקים מלמטה, צרחות אדירות. ומה שאתה כאילו חושב, מה שהרגשתי באותו רגע זה, בגיהנום יש כמה מקומות כאילו, זה מה שאני הבנתי. הבנתי שיש כמה מקומות, והבנתי גם מה מרגישים בכל מקום. כל מקום ומקום, הרגשה יותר ויותר גרועה. עכשיו אתה מרגיש מה הרגשה של כל מקום ומקום, וזה משהו מפחיד. כי כל מקום שם זה מקום משהו מפחיד מאוד, ואתה מרגיש את המקום הזה, אתה יודע איך מרגישים שם. אתה יודע איך סורים למקומות האלה? כן, אני זוכר חלק. אתה זוכר משם? אני זוכר משם, כן, איך קראו לזה. אתה יכול לדעת משמות? אני זוכר מקום אחד שנקרא צלמוות, שזה המקום לא טוב בכלל. אני זוכר מקום אחד שנקרא בור, פשוט ראיתי כיתות כאלה, והכיתות... יצא פשוט אש. לא יודע איך להסביר את משהו מפחיד, וואי, לא יודע איך להסביר את זה במילים פה, באמת שאני לא יודע. מפחיד. מפחיד מאוד, כן. וכל השמות האלה, אתה יודע מזה שהיית שם? אני יודע מזה שהייתי שם, ולא... ואתה יודע את זה לבד. ואני יודע לבד, ואני גם ידעתי איזה אנשים יש שם, ואני ידעתי גם כמה זמן הם שם, ואני ידעתי מה הרגשה של המקומות האלה. ידעתי איך זה מרגיש להיות שם. ידעתי את ההרגשה, וזה לא נעים בכלל.
ו... מאוד היה שם. מאוד ראיתי, ראיתי מקום, פשוט ראיתי כאילו... ראיתי את היקום וראיתי מלא מלא נשמות מסתובבות ביקום. מלא, מלא נשמות מלא ראיתי מסתובבות ביקום, מלא. מה זה נשמה שראיתי? מה? מה זה נשמה? אני לא אומר שדרך להסביר את זה, זה נשמה, זה רוח, סוש של רוח כזה, זה... אין לך גוף, אין לך ידיים, רגליים, אתה מסתכל על מישהו, אין לו עיניים פה כל זה. יש לו כל, אתה יודע מי זה בן אדם הזה, ואתה יכול לדבר איתו, אתה לא רואה גוף בן אדם, פנים, אתה לא רואה את זה. אבל אתה יודע מי זה בן אדם הזה, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע עליו הכל. שאלת אדם, הגעת לשם? מה? שאלת אדם, הגעת לשם? מה? שאלת למה הגעת לשם? כן, אמרו לי כל דבר ש... כל מי... מה? כאילו אמרו לי שקודם כל, כל דבר הכי קטן שאתה קורא בחיים, המכה הכי קטנה, הפציעה הכי קטנה, והכל משם, הכל משם. אז אמרו לי שגם זה, אמרו לי בגלל שהייתי צריך להגיע לשם, הגעתי לשם ככה. הייתי צריך להגיע לשם. אוקיי, בואי נחזור לסיור הזה, בואי נקרא לזה סיור. אחרי שיראו לך שיש גן עדן, יראו לך שיש גיהנם, יש שכר עצוב על המצוות, ויש עונש כבד מאוד על העבירות, גם על עבירות קטנות. עכשיו מה? מחזירים אותך לאן? עכשיו, כאילו... בקיצור, מלמדים אותך משהו כמו תבחר. כן, תבחר. אבל אתה בוחר. אתה בוחר, כן. אתה בוחר. ברור שאתה תבחר את הדבר הטוב ואת הדבר הטוב. ולא, יש לך הרבה מקרים שאתה לא יכול לבחור. יש לך יותר עבירות, וזה כאילו... אבל כל מי שפה בעולם הזה, הוא בעל בחירה. אם הוא עשה מצווה, יש לו שכר גדול מאוד. אם הוא עשה עבירה חלילה, אז יש לזה עונש גדול. וזה לפי בחירה של בן אדם. אבל כשאתה למעלה, אתה לא יכול לבחור. נכון, אין בחירה שם. בא מתים חופשי כמן שאדם עשה חופשי מן המצוות. מה שעשית כאילו עשית ואתה לא יכול לתקים שום דבר. אז פשוט כאילו, בוא נסביר לכם מה אני חבר הייתי. אמרתי שאני שאלו אותי ממוצי שאיר שם, הוא לא, אמרו שאחרי שלוש שעות אני בולה, הוא שאיר שם. סליחה, שומעים עכשיו? שומעים? כן. גם נעימה וגם לא כל כך נעימה. הוא לא רוצה להיזכר בדברים ה... כן, לא רוצה להיזכר. ואז... הוא החליט שם שהוא חוזר בתשובה, הוא יודע שאחרי 120 שנה שהוא יחזור, הוא ילך לגן עדן. כן. כי הוא... שבוא לסופר קצת על הצעקות שחטפת. הצעקות שחטפתי? כן. על הציצית? מה? על אבא שלך. אמרו לי כאילו שאני צריך לתקן, שיש כמה דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, שזה משהו, אלא שומעים? אחד. שומעים? אז כאילו, ואז אמרו לי, כאילו אמרו לי, ואז אמרו לי שדברים שאני צריך לתקן, למשל אני צריך ללבוש ציצית, זה דבר ממש חשוב. וגם כשהייתי שם אני הבנתי כמה זה חשוב, הבנתי גם שציצית זה משהו ענק, כאילו זה באמת שכר ענק. אני אומר לכם, הברכה שאתם מברכים זה שכר ענק עצור, אתם הופכים על עולמות שקיימים שם. אז ציצית זה וואו, כאילו ענק. ואחרי זה אמרו לי, נכון אמרתי לכם ששאלו אותי אם אני יכול להישאר שם עד 3 שעות הכי הרבה. אז בהתחלה, ברגע שהייתי את הגן עדן, אמרתי, אני רוצה להישאר פה, אני רוצה להישאר פה. אבל אחרי זה גם אמרו את הצד השני והכל. שאלו אותי אם אני רוצה להישאר, אמרתי שאני מעדיף לחזור למטה. למה? כי הרגשתי שאני יכול, אם אני חוזר למטה, אז אני יכול לעשות עוד דבר, עוד מצוות, עוד צחר, עוד הכל, כאילו, אני יכול גם לצחר יותר גבוה, ולעשות יותר מצוות, ולהגיד את הרבה יותר גבוה אפילו. אז למה זה שאני עכשיו אתם לא לעשות, כאילו? אז אמרתי שאני מעדיף לרדת למטה, כאילו, ולחזור אותי למטה. אמרו לך, למה אתה נגדת לבית שאומרים לך, מה הסיבה? יש לך זכות כלשהי, מה? אמרו שיש לי זכות שאני אומר. כן? כן, אמרו לי את זה. זכות של מי? של אבות? מה? זכות אבות של אבא? כן, זה מה שאמרו לי. ואמרו שיש לי זכות כאילו, שאני שם אומר, שהגעתי כאילו. ולא סתם שהגעתי, זה מה שאמרו לי. לבשת סיסי? אה? לבשת סיסי? לפני זה לא לבשתי כל כך. עכשיו? עכשיו יש לו ציציות, יש לך אבא שמונה, אני לא נתחיל לך. כשהחלטתי שאני רוצה לרדת, אז ראיתי משהו עוד יותר מפחיד פי מיליון מכל דברים שראיתי, הכל. מה שאני ראיתי, כשהחלטתי לרדת למטה, אמרו אין בעיה, אתה רואה.
תגיד מה היה הסדר, אני לא הייתי שם, אתה... סדר, ואז פשוט מה שאני ראיתי זה... בהתחלה לא הבנתי מי זה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. אני ראיתי בן אדם, בן אדם רגיל, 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 כאילו. ממש יש לו עדיין רגליים, ראש, הכל, אבל הוא בגובה ענק, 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 ענק. אז כאילו לא נגמר, אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה בסוף שלו. וכולו... איפה הוא נראה? כולו עיניים, כולו עיניים. כולו עיניים. ומהעיניים שלו יוצא אש. איזה משהו מפחיד. מפחיד, ואתה מרגיש כאילו שאתה לא יכול לברוח ממנו, אתה לא יכול לברוח, לא משנה. אתה לא יכול... הוא נתחה בכל מקום, לא עוזר אותך כאילו ממש. מי זה המלאך הזה? זה מלאך המוות. כאילו שראיתי שם, הבנתי כאן. הבנת איזה מלאך המוות? הבנתי שזה מלאך המוות. דיבר לך? כן, הוא החזיק אותי, היה לו סוג של תלצון כזה ביד והוא החזיק אותי ככה, היה לו... כמה שיניים יש לזה? מה, הרבה, מלא. לא עיניים, שיניים. שיניים, היה לי זה שיניים. היה לו שיניים. לקיפשון? מה? לקיפשון? כן, היה לו שלוש. שלוש? כן, שלוש. ואז כאילו, מה שאני ראיתי זה אחרי כאילו, הוא בא אליי ככה, זה משהו מפחיד, אני לא יכול לתאר מה זה הדבר הזה, מה זה הבן אדם הזה, מה זה הדבר הזה. או משהו מפחיד מאוד, וכאילו, אז כאילו, הוא פשוט החזיק אותי ככה עם החיר שלי, עם הקיצ'ון הזה, משהו פחד היום ונורא, כי הוא מחזיק אותך כאן, מחזיק אותי כאן בחזה. לפני שהבנתי, אמרת שמשנה איפה מחזיקים אותך, נכון? איתך איפה מחזיק? בחזה הוא מחזיק אותי, כאן. ומה אמר לך? הוא אמר לי, תעשה הרבה מצוות, למה בסוף אתה תשלם, אם אתה לא תעשה, אז אתה תשלם. והוא אמר לי, מה שאני ראיתי שם זאת כלום, הוא דיבר איתי בקול מפחיד. לא כמו... איזה קול יש לו? יש לו קול נעים, מדהים, מה? לא, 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 אני לא יודע בכלל. איזה קול יש לו? חזק, אבל מה שאנחנו פה יכולים לקלוט בשנים של לימוד, שם בדקה אפשר להבין הכל. שים לב שמה שהוא מדבר, הוא אומר, אני מבין לבד, אני רואה לבד. וכל מי ש... זה לא, הוא לא הראשון שהיה שם וחזר. אני אישית מכיר עוד הרבה הרבה כאלה, כולם מספרים את אותו דבר. כמות אדירה של מידע, אינפורמציה, בשנייה. זאת אומרת, האדם יכול להיות באותו מקום שהוא נמצא, ולדעת איפה אבא ואיפה אמא, מה קורה איתו, כל מהלך חייו רץ לו מול העיניים, ופשוט זה עולם, זה פשוט עולם האמת. בעולם האמת אין, הכל גלוי, אין שום דבר שהוא נסתר. הנשמה יכולה לקבל, אין מגבלה בלקבל. אנחנו פה בעולם הזה אנחנו מוגבלים בלקבל, אבל שם אין מגבלה, הנשמה היא לא מוגבלת. לכן אדם יכול בדקות לתפוס חומר ומידע וכל מה שקורה שם בדקה שתיים. רבע שעה זה המון זמן. במושגים של למעלה, רבע שעה זה המון המון זמן. אנחנו גם יודעים שהארי הקדוש, הארי הקדוש זכותו יגן עלינו, מספרים שבסעודה שלישית הוא היה תופס תנומה של דקה שתיים. כשישב אותו רבנו, איפה היית? אז הוא אומר, הייתי למעלה. ושמעתי חידושים, אז בוא נשמע מהחידושים. אז הוא אומר, היה לקח לי עכשיו 70 שנה להסביר לכם את השתי דקות האלה. אז זאת אומרת, שמה אין איזשהי הסבר, אין שמה, יושבים בכיתה ובא מישהו מלמד אותך, או עושה לך מבחן, לא הבנת, מבחן חוזר, אין, זה פשוט, מגיעים לשמה ויודעים את האמת לבד במקום. אין זמן, זה מימד מעל הזמן. שהוא אומר רבע שעה, זה במושגים שלנו. שם זה עולם של נצח. ממש שזה משנה איפה תפסו אותו? אמרת שזה משנה איפה הוא תופס אותך? הוא תופס אותך מהחזה, אבל אמרת שלא כולם תופסים אותה מהחזה כאילו? אז למה תופס אותך מהחזה? לא, אבא, החזה זה לא טוב. בשורה האחרונה, היית עושה לך מה שקורה לך? מה? תלוי באיזה מקומות, תלוי באיזה מקומות. תלוי באיזה מקומות. אותו סיבוב, היית מוכן לעשות עוד פעם אותו דבר? הוא רוצה רק את הדברים הטובים, הדברים הרעים, הוא לא רוצה להיזכר. וככה גם לא ממליץ לאף אחד לעשות ביקור למעלה. לא ממליץ לאף אחד. ממליץ הרבה דברים טובים. אז הוא ממליץ לנו לעשות, ללמוד תורה,
לקיים מצוות, השכר גדול, ככה האדם לא יסבול שם למעלה ויקבל שכר גדול, והוא עוד פעם אומר, חוזר ומדגיש ש... הוא חוזר ומדגיש שמה שהראו לו שהרגל אבן זה רק ההתחלה והדרגה הכי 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 נמוכה. עכשיו, אתה אומר שהנשמה שמה, שאתה בתור נשמה שמה, אתה מבין דברים לבד. אתה לא מבין רק שאלות, הכל ברור לך ואתה יודע. אתה פשוט מגיע למקום, אתה כבר יודע מה זה ומי. אתה רואה נשמה, אתה יודע מי הוא היה בחיים, אתה רואה נשמה בגיהנם, אתה יודע מה הוא עשה, איך הוא מרגיש. לא צריך לשאול, הכל יודעים לבד. עכשיו בוא נלך לצד הזאת. כשפתחו שערי גן עדן, אז מה אתה מבין? כשפתחו שערי גן עדן, אז הוא מסביר לנו שזה הלבל הכי נמוך, הדרגה הכי הכי נמוכה. ואתה ראית אנשים שם שיושבים לומדים תורה. אתה יכול להגיד לנו מי האנשים האלה? אני ראיתי אנשים. לא שמות ואיפה הם גרו, אלא איזה סוג של אנשים. אלא סוג של אנשים הם היו, הם לא היו אברכים ודברים כאלה. הם היו פשוט אנשים שכאילו קבעו איתי לתורה שלהם. קבעו איתי לתורה. כן. ואתה מבין שיש יותר מזה. הבנתי שיש הרבה יותר מזה. אז אברכים הם יותר. אברכים יותר. יש דרגות יותר גבוהות מאלה. ומה הדרגה, רגע, רבותיי, שאלות בסוף. מה הדרגה הכי גבוהה שאתה חושב שיש? כיסא הכבוד. ומי מגיע לשם? מי שחזר בתשובה. מי שחזר בתשובה? כן, אבל לא מיראת עונש, מיראת חטא, מיראת שמיים, כמו שהבנתי. זה הרגע הכי גבוה. הכי חטא. וגם כשאתה שאתה עולה דרגה, אז נכון, לא אחרי זה שאמרתי לכם, אז האור שם יותר גדול. כאילו כל דרגה לא יודעת. מי שמלמד לאחרים? וואה, מה, ברכה אני אומר לכם, ברכה זה ענק. אז זה ברכה מדי רבנן, זה דבר ענק שם. עצום. השיעור תורה זה עצום שבעצום, ואם אתה מלמד אחרים... טוב, יפה. עכשיו, רגע, רק שנייה. עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, לפני שנאבד פה כיוון, רוצה לחזור לנקודה הזאת של אתה שמה ואתה מבין לבד הכל. אז יראו לך שני דרכים שיש פה ויש שם. אבל פה הציבור שיושב, הוא פחות או יותר יודע את זה, שיש ויש. רק אתה עכשיו רק קצת מחזק לנו את מה שאנחנו קוראים מתוך הספרים ולומדים. עכשיו, מה שיותר מעניין אותנו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, מה תכונו שלו ומי הוא יכול. מה צריך לדעת בשביל להיות המשיח? ואתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שני. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה משיח כולם יהיו מופתעים. יש לך, זאת אומרת שהמשיח בזו שמתגלה, אז זה יהיה הפתעה, אפילו אומר, זה המשיח. כן, כאילו, וואו, זה המשיח ככה. הסוף אחר כך, לא מכירים אותה המשיח. טוב, עכשיו אני רוצה לעזור לדבר אחר. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. מה שהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני הייתי בוודאות, אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שאמרתי לכם על המשיח והפועל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב, כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד, כאילו זה אוטוטו, כאילו אוטוטו מגיע הגאולה, ממש. עכשיו תגיד לי, כשאתה שם אין מושג של זמן, איך אתה יכול שם להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו החודשים הקרובים. החודשים הקרובים. יש מצב נמדתי, אבל אי אפשר. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הולך להיות? אני יודע שכל להיות, כן. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל הלך משם. ומה אנחנו נמצאים עכשיו? מה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבא. לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה? בחודשים הקרובים? בטוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד שאולי לא? יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה, זה לא יקרה. זה
לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא בכל מקרה. תבוא בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות. בכל מקרה יהיה. אבל אם יעשו עבירות, אז יעבור בדרך קשה. אם יעשו עבירות, זה יעבור בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז יעבור בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו, זה בכלל לא טוב. כאילו, בלא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מעורב במלחמה הזאת, לפי מה שאמרתי. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה, כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל, וילחמו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה יתחיל, מי שיצאת למלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. כמו שאני הבנתי למעלה, רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע גוג הזה, למי אני מתרגם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שהתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא, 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 לא יתייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו, כולם ירצו אחד לשני, כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? לא, כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה, של הדברים הרי ייקח שבועיים. כל הדברים האלה ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ועושה גמילות חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? עלה רבי אליעזר הגדול לעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה? איזה מלחמה? מלחמה רוחנית? מלחמה של חיילים בחיילים? מה זה? חלק, חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה, כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו וילחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו. מלא אנשים. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות. אלה שמרו תורה מצוות, תלוי. תלוי אם עושו תורה ומות חסדים. יש כאלה שהם דתיים, אבל לא, כאילו, לא היה כזה אכפת להם. הם חוסיפניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמוד חסדים, אז הוא תלוי ינצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה. ככה אני רואה את זה. וזה בשניות אתה רואה את זה כאילו, וזה מלא מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה, פשוט באלפית שנייה הראו לי את זה, וראיתי כל סרט שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, כשהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יעברו נגד עם ישראל, ויעברו נגדנו, ולחמו נגדנו גם. אנחנו צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי ואז פשוט כולם ירבו אותנו ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא ואז מה שיקרה... רגע, מה שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים יומיים ואחרי יומיים? אחרי יומיים הוא לא אין צה"ל? אין צה"ל אז הכל פתוח? הכל פתוח עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה ואובמה זה ארצות הברית? כן והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה מי יצטרף אליו? להצטרף אליו, איראן להצטרף אליו, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האומות, ממש כולם. כולם, כל 70 אומות שעברו לפני, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם עשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים, פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו אותם, שישמרו אותם, כאילו, ויענו אותם לכאלה דברים. עכשיו מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים הוא כאילו מי שיזכה להינצל אז ההר הזה ייבקע לשתיים וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת המשיח יתגלה לעיני כל חי, לעיני כולם, לעיני כולם פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים והוא יגיד מי זוכה להתכנס ומי לא
מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס נמצא לו. אתם תבינו, ממה הוא נמצא, לא מה אתם נסתדר לכם. אז כאילו מי, אז נפתח וגם... איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתי ילדים. לא, לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא, לא, לא. אטום? לא, לא. מה? לא. יעלו, בהר הלטים יש קרוב, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, אחד מפה, וזה יבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט מהמשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר בתשובה, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה עבירות. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן. והוא לא עשה עבירות, הוא לא עשה עבירות. מאז הוא חוזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהוא, לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד. מכירים אותו ממש טוב, הרבה הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה, הוא יהרוג אותו, והוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי ש... כן, הוא יקבור בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהחלטים הזה בקיץ 2, אז המשיח נעמוד בפתח, אבל לא, הוא לא יראה מילתים, יש לו זקן, מזה, מה שהוא יראה זה... הוא יראה את הקדושה שלו, הוא יעריך את הבן אדם, הוא יעריך אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו לא, הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שאוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את הדברים. לא ידעתי את הדברים האלה, לא ידעתי, לא ידעתי. קראת ספרים וזה, כלום? שום דבר. לא, הוא לא... הוא למד, הוא למד. הוא לא בחור ישיבה. איך הגעת לסמים הראשון של ה... רגע, שנייה, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו. הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה... קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום אמרו, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים יתבקע. אז זכריה הנביא אומר, שכן, יצא ביום אמרו לכל מקרה, ועמדו רגליו ביום אמרו על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחצי נגבה. זה בוודאות יקרה אם גם ישירו ככה, אם העולם ישיר ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו שאלה פה מישהי שאלה טובה ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבלום. קודם כל זה כבר התחיל. התחיל? כמו שראיתי זה התחיל בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. בקבזיים באלול, שנה שעברה, תשע"ה. שנה הזאת כאילו, כן, שמה. אז זה התחיל בשם, שלושה ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה. מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שטוב יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם השלישית פרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו ללחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יבואו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו?